בחורה צעירה שעברה תקופה קשה ניגשה לרב ואמרה לו, הרב, אין לי טעם לחיות. הרב קרא לה טבחית של הישיבה וביקש ממנה, ספרי לה את סיפור חייך. הטבחית שיתפה אותה שלפני כשנה וחצי איבדה את בעלה בעקבות מחלת הסרטן. 3 חודשים לאחר מכן, הבן היחיד שהיה לה נהרג בתאונת אופנוע. היא אומרת לה, הייתי מרוסקת, שבורה. 3 חודשים רציתי לצאת מהבית. אז שמי שהציל את החיים שלי היה חתול. ערב אחד חזרתי מהישיבה, היה גשם קר, ופתאום אני רואה חתול, גור חתולים שמתלווה אליי. הוא היה מסכן, הוא הלל, היה קר בחוץ והכנסתי אותו הביתה. נתתי לו משהו לשתות, קצת חלב, והוא כל כך היה מאושר עד כדי כך שנתן לי ללטף אותו, וזה עשה לי מאוד טוב. והבנתי דבר אחד, אם עשה לי טוב לחתול וזה עשה לי טוב, מה אם אני אעשה לבני אדם? קחי את זה כטיפ לחיים, תעזרי למישהי אחרת, למישהו אחר, וזה יגרום לך קצת לשכוח את הצרות שלך, וזה יעשה אותך הרבה יותר מאושרת. בהצלחה.